כמה זמן לא הייתי בירושלים, ותקשיבו, לפחות פה, כשיש חורף, אז יש חורף. לא כמו בתל אביב שיש חמסינים. אני בדרך למסעדה שמתפוצצת לה בטיקטוק, אני לא יודע למה, אזיה, שזה משהו אסיאתי, אני מניח, ובואו ניפול עליהם. מקווה שהם יסכימו שאני אפול עליהם. שלום. מה קורה? בסדר. צהריים טובים. אזיה? אזיה. אזיה. הבנתי. מה זה אומר אזיה? זה אסיאתי. כן, אבל במבטא גרמני. אסיאתי ברחוב עזה. זה הומור ירושלמי שכזה... זה לא הומור. אז מה אוכלים ברחוב עזה? רגע, לביבי יש כאן בתים, לא? ממש פה למטה. הבית שמשפצים או הבית... לא... הבית שהוא גר. יש פה ארוחת טעימות של 300 שקל לאדם. טוב, אני כנראה יושב ברחוב הכי יוקרתי בירושלים למסעדות. ולא זול, 76, 92 שקלים לסושי. טוב, נו, ביבי גר פה. זה כנראה העלה את ערך הרחוב. אתה יודע מה שמתי לב? מה שמת לב? שאין קומבינציות. אתה יודע, בכל סושייה, אתה רוצה לטעום קצת מזה, קצת מזה. כאן אין קומבינציות. אוקיי, אז מה שאנחנו עושים, קודם כל יש ארוחת טעימות, אלא אם כן זה כבד בצהריים. 300 שקל, כבד בכיס. לא רק קודם כל לצהריים. יש 20% הנחה עד השעה 5. אה, אפשר לקחת את הפתיחים האלה, אנחנו עושים את כולם בחצאי מנות. כל מה שאתה רואה פה, אז אני יכול לטפטף לך פתיחים כאלה, תוכל לטעום כל מיני ביסים נחמדים, וכל פעם תגיד לי מה מצבך, נתקדם. לא, אז בואו נעשה דבר כזה. בואו נחליט שאנחנו נזמין מראש. אז ניקח את הניגירי הזה. ניגירי. גם זה בא לי. שקי אנדרון. כן. חצי מנה הכל, כן? כן, נראה לי. יוזוף אוטומגי. קוד שחור. קוד שחור בטמפורה, אתה בירושלים, איזה קוד שחור? תגיד לי, אין לך פה אפילו ים. הכל יבוא. ואמרנו, אני אקח את הסרדינים בטמפורה. כן. מה זה? המבורגר יפני? המבורגר בגלייז של ברביקיו יפני, צלול בפחם, לחמניה מעודה, גבינה טבעונית, בצל מוחמץ. גבינה טבעונית, שכחתי שקשר לנו פה. אז למה לעשות גבינה בכלל? כי זה מוסיף הרבה טעם. כן, גבינה טבעונית? כן. באמת? דווקא טעים. יאללה, אז תביא לי את זה גם. אז המבורגר. זה נראה לי, אנחנו נמצא את העניין. טוב, התחלנו, הנדרול. זה מה שלקחתי, זה חצי מנה? חצי כאילו? מנה, כן. של מה? של ההנדרול סלמון. בעצם ביצי סלמון, ווסאבי. בגדול הוא מתובל, אז ככה אני לא ממליץ. הבאתי לך בכל זאת, אם תרצה, סויה ווסאבי ג'ינג'ר, אבל הכל מתובל, כאילו כל מה שאני אגיש. אוקיי, תודה. וזה ניגירי. אז זה בדרך כלל ניגירי הוא 2 כאילו? כן, זה מגיע 2. זה בדיוק, זה חצאי מנות, זה מיסו פלפלים, גם מתובל. יופי, תודה רבה. אם זה מתובל, אז לא צריך את כל זה. תראו, המחירים פה מאוד יקרים, בואו לא נטעה. אני מקווה שהדגים טובים. זה בדיוק מה שאני אוהב במטבח היפני. לתת לך את כל הטעמים במינימום מאמץ, וזה היה נהדר, בטח חוץ מהמחיר, אבל בואו נראה מה קורה פה. אהבתי את הקובייה. נעשה לה פירוק. אוקיי, תעבון לי. כבר לא זוכר מה הזמנתי, אבל נראה לי שהזמנתי מעט מדי. אם זה הגודל של המנות, למרות שלקחתי חצאי מנות, אני הולך לצאת מפה רעב. שתי המנות האלה, we like it. יש לנו פה את היוזו פוטומקי. בעצם הדג הקוד בטמפורה בפנים, מעל יש לך מאצ'י. יש פה כמה וריאציות על יוזו, הפרי הדר היפני. יש פה סחיטה של יוזו טרי, יש פה איולי של יוזו, יש פה יוזו קושו, שזה ממרח יוזו חריף. רגע, אבל איזה דג יש לי? המאצ'י למעלה ובפנים קוד שחור. בטמפורה. זה גם כאילו נע וגם מבושל. זה הסרדינים, גם פה איולי של יוזו ושמיר וגרידה של ליים. תיאבון. כמה שפחות, לדעתי, לטבול יותר טוב, תנסה קודם. מה זה, פרח? שיסו. למה? נותן עוד קצת איזה מרקם, טעם, צבע. אין לו המון טעם, הוא מאוד עדין. זה בשביל היופי. טוב, האמת שרציתי להחמיא להם שהם ממש יפנים פה, עד שפתאום אני מגלה איולי בכל מקום. אתם רואים פה את השכבה הלבנה?
שהיולי זה במילים אחרות סוג של מיונז, שאנחנו לא כל כך אוהבים. אבל טוב, ניתן ביס מלא ונדבר. יש פה שני סוגים של דגים. נע מלמעלה, ופה מתחבא לו הדג הקוד, שמשום מה החליטו להכין אותו בטמפורה, שאני דווקא קוד, הייתי מעדיף יותר להכין בעדינות, אבל אני לא מתווכח עם זה. הביס שאתה מקבל זה ביס עם המון מרקמים וטעמים, לכן אני אוהב אותו. הם היו מוצאים את היולי המטופש, הם היו מקבלים בום. אבל הם תקעו לי מיונז. טוב, כאן אין ברירה, נאלץ לעבור לסכו"ם מערבי. בעיה במטבח, יש לנו פה טבח מעורב. כאילו שפכו לי פה, וואי, כמות מטורפת של מלח. אני מנסה להבין איפה. בדג. חבל. כחוץ מזה, הייתי אומר שזה טיגון עדין, טבלון נעים, שוב פעם, היולי, כבר דיברנו על זה. אבל למנה כזאת זה מתאים, לסושי, לא? אבל המלח. רגע, צריך להגיע המבורגר יפני. איך אתה? איך אני? אתה צוחק למה? כן, ידעת התשובה. אוהבים את הערוץ שלי? בואו תראו לי אהבה, תעשו סאב, מנוי, תלחצו על הפעמון לקבל עדכונים. יש גם דרך מתוחכמת להראות לי תודה. מה זה? זה לא הזמנת, אה? זה לא הזמנתי, אבל אנחנו נשלם. תכעס. למרות שזה, מה זה הדבר הזה? גונקן, גונקן זה בעצם כדור אורז עטוף בהצעה, ממולא בכבד אבז צלוי, ביס כיפי. ביס כיפי, עמוס בכולסטרול. כן, אבל קטן. אני אוהב את ההגשות האלה. זה מרגיש יפני לפחות בעיצוב, והחלטנו שזה יפני ההמבורגר הזה, כי יש בו גלייז יפני, אבל גבינה כשרה, שהם טוענים שאני הולך ליהנות ממנה, שזה הדבר הזה, אני מניח. אני כבר מרגישה לחמניה נעימה. ואם גם דאגתי, אז כאמור, אני לא אצא רעב כנראה עם הביס הזה. טוב. מה אני אגיד לכם? זה לא צ'דר, אבל היא לא נוראית, ההפך. היא באמת מוסיפה לבשר, וזה ביס ממש כיפי, הדבר הזה. וואי, איזה לחמניה נהדרת. רק על הלחמניה הרכה הזאת הייתי נותן להם צל"ש. אפילו הצ'יפס מושקע. צ'יפס שמוכן בשילוב כזה של קודם מרככים אותו, אחרי זה מטגנים אותו, ואז יש לך רך מבפנים, קריספי מבחוץ. מה קורה? אני בירושלים, הלו. אולי נעשה את זה בתור קינוח? טוב, האמת שהרבה זמן לא דיברתי על זה, אני לא מזמין פואגרה בארץ, כבד אווז, כי אנחנו קונים בישראל כבד אווז במזרח אירופה, שמתעללים באווזים, ואני אישית לא מזמין, אלא אם כן זה מגיע מצרפת, כי בפריגו לפחות הבנתי שאין התעללות באווזים. מנה מיותרת. אורז עם כבד אווז ועצה. נשמע לכם מעניין? אני לא מבין את המקומות שמביאים לי לטעום משהו, ואז הם מפילים לי את ההנאה. וזה מה שקרה פה, מיותר. הייתי כבר באולימפוס של המחמאות שלי, ואז אני מקבל את זה. דרדרתי לבקעה. מה קורה? רוצה? קינוחים אין ראיתי בתפריט. יש תפריט אחר. נביא לך? וחשבתי שאתם יפנים. יש לנו קרם בטעם חלב של הקורנפלקס, עם עוגיית קורנפלקס ומיסו. מה? מה זה החלב של הקורנפלקס? אתה ממליץ על זה? לא. אתה מציע את זה. יש לך את זה בתפריט. אני ממליץ על הכל. אז תביא את זה, אתה יודע מה? זה נשמע לי הזיה. תביא לי את ההזיה. יאללה. חלב של קורנפלקס. קרם בטעם חלב של קורנפלקס ותפוז. על זה יש לך עוגיית קורנפלקס ומיסו, מלוכה. מלוכה כאילו מתוקה כזה קרמל. ונגיעות של קרמל מלוח. במאחר ואסור לי חלב, אז מה התחליף? חלב שקדים. למרות שלא, אכלתי בשר. אתה יודע, היית מוציא את ההמבורגר מפה, והייתי נהנה מחלב אמיתי. ומה עם הגונקן פואגרה?
והיית מעיף גם את הפואגרה, לא נורא, אחרי כל ההתעללות שהאווזים עוברים. אוי, למה אני עושה ניסיונות על עצמי? ירדנו לבקעה, עכשיו הגענו לגיא בן הינום. בבקשה, חשבון. צנוע. כן, תפתח, אחר כך תגלה. איזה משכנתה לקחת. יש 20% הנחה, נכון. והמנה שיש לך עליה 50% זה כאילו כי עשינו חצי מנה. אוקיי. בסדר? בסדר גמור, תודה רבה. אז זה 303 שקלים, 20% הנחה זה כמעט 60 שקלים, שזה נחמד. באנו באפי האור. סתם, באנו בעסקית. אבל אנחנו משאירים 247 שקלים. אין ספק שאם היינו נשארים עם ההמבורגר או מזמינים רק המבורגר, זו הייתה אחת המסעדות המצטיינות שאכלתי בהן. איזו קציצה נהדרת, איזו לחמניה טעימה, אפילו הגבינה הטבעונית לא הפריעה לי. הכל עבד שם נהדר, היה נעים גם בפה וגם בקיבה. אסיאתי? לא ממש. אם היינו נשארים רק עם הסושי, אז גם אולי המחמאות היו שוברות את הקירות. הבעיה שאכלנו שם כמה מן המנות הפחות טובות שנתקלתי בהן בזמן האחרון, כולל כל המיונזים עם הסרדינים והקינוח שבאמת לא אהבתי. גם המנה של הכבד אבז הייתה ממש לא לטעמי. נכון, היה הרבה רע, אבל הטוב עדיין מנצח. 7 במדד שלנו.